לנצח טוב לי שאת כאן, לנצח טוב לי שאת כאן, לנצח טוב לי שאת כאן. אלה עצים מזן מנזלינו שניטעו בתחילת שנות ה-80, עצים מאוד יפים ומפותחים, קוטר גזע של 40-50 סנטימטרים, טקסטורה מדהימה על הגזעים. מה שקורה, אנחנו כרגע מוציאים את העצים האלה בגלל אי כדאיות כלכלית, ואנחנו נאלצים לעקור פה את כל העצים שיש פה. העץ הזה הוא טוב גם לכבישה, הפרי שלו טוב גם לכבישה, גם לשמן. אתם רואים איזה פירות עגולים ויפים יש לזן הזה. הוא מתברך בהמון פרי באופן יחסי. הפרי שלו יכול להגיע בין 40 ל-50 קילוגרם לכל עץ. זהו, אנחנו לפני מסיק פה, אתם רואים את גודל הפרי, בסביבות 1.5 גרם, 2 גרם לכל זית, ואתם רואים כמה עץ שופע. זהו. על היופי של הגזעים. הבחירה של עץ ותיק זה שלא צריכים לחכות שנים. את ה-33 שנה הוא נתן תוצרת במטע הזה, וכרגע אנחנו פשוט נהנים מעץ גדול ובוגר, מבלי לחכות את כל השנים האלה, את כל העשרות שנים האלה. אנחנו מקבלים עץ בוגר במחיר מאוד מוזל. זה היתרון שבבחירת עץ מטע. עץ מטע זה עץ שהושקע וטופל היטב כל חייו. הוא תופס עלווה חדשה מהר מאוד, אנחנו גוזמים אותו בצורה רצינית. הוא תופס עלווה חדשה, תוך עונה 2 הוא נראה ממש ממש גדול, ולא יאמינו שהעץ הזה לא גדל בגינה שבה הוא יהיה. לנצח טוב לי שאת כאן,